מיכאל דושינסקי מקליט את הקדמות לבקשת רב הראשי של פראג, הרב הגאון דוד פטר שליטה. מיכאל דושינסקי, recording הקדמות, which is ordered by Rabbi, Chief Rabbi of Prague, Rabbi David Peter, the Gaon, and I'm starting with a text. Akdamut milin v'sharayut shuta, avela shakilna harmanur shuta, בבבי תרי ותלת דפתח בנקשותה, בברי דברי ותרי עדי לקשישותה. גבורן על מין לה ולסיפק פרישותה, גביל אילו רקיעי קני כל חורשתה. דיו אילו ימי וכל מי כנישותה, דיירי ארעה ספרי ורשמי רשבתה. הדר מרי שמיה ושליט ביבשתה, הקם עלמה יחידאי וחבשי בחבשותה. ובלעלי ושכללה ובלה תששותה, ובעתה כלילה דלתבע מששותה. זמין כל עבידתה בהך יומי שיטה, זהור יקרה עלי עלי קורסי דאשתה. חייל אלף אלפין וריבו לשם שותה, חדתין נבות לצפרין, סגיעת תרשותה. תפי יקידין סרפין כלול גפי שיטה, תאם עד יתהב להון שתיקין באדישתה. יקבלון דין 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 שווה דלה בששתה, יקר מלכל ערעה לתלותי קדושתה. כקל מן קודם שדי, כקל מנפישותה, כרובין כובל גלגלין מרוממין באבשתה. למח איזה בענפה אין כבת גירי קשתה, לכל אתר דמשתלחין זריזין בהשוותה. מברכין בריך יקרה בכל לשן לחישותה, מאתר בית שכינתה דלה צריך בחישותה. נהים כל חיל מרומה מקלסין בחששתה, נהירה מלכותה לדר ודר לאפרשתה. סדירה בהון קדושתה וחד חלפה שעתה, סיומה דיל עלם ואופלה לשבועתה. אדב יקר החסנתי חביבין דבי קבעתה, אבידין לחטיבה בדנח ושקעתה. פרישן למנתה למעבד לרעותה, פרישותי שבחי יחבון בשעותה. צביך וחמיד ורגיג דיילאון בלעותה, צלות ההון בכן מקבל והניה באותה. כתירה לכי אלמה בתגה בשבועתה, כובל יקר תוטפתה יטיבה וקביעותה. רשימה היא גופה בחוכמתה ובדעתה, רבות הון די ישראל כראה וישמעתה. שבח ריבון אלמה אמירה דחוותה,
שפר עלי לחבויה באלפי מלכבתה. תאין ומתכנשין כחיזו אדוותה. תמיהין ושיילין לה בעסק אדוותם. מנן ומן הוא רחימך שפירה ברבתה. ארום בגיני צפית מדור אריבתה. יקרה ויעת אין תערבי למרוותה. ראותיך נעבד ליך בכל עטרבתם. בכוך מעטה מטיבתה להון כצד להודעותה. ידעתון חכמין לה באישתם מודעותה. לבודכון מה חשיבה הכובל הישבחתה. רבותה דייבד לי קדמת ישעתה. במיתי לי נהורה ותחפי לכון בהתה. יקרה קד איד קד איד גלי בתוקפה ובגבורתה. ישלם גמוליה לסנאי ונגבתה. צדקתה לעם חביב וסגיה זחבתה. חדוש לימה במיתי ומנה דחבתה. קרייתה דירושלם קד יחנש גלבתה. יקרי מטיל עלי ביומי ולילבתה. גנונה למי בדבא בתושבחן כלילתה. דזהור ענניה למשפר קילתה. לפומה דעבידתה עבידן מטללתה. בטח תקה דאב פיזה ושבע מעלתה. תחימין צדיקי קודם רב פעולתה. וראי והון דמי לסובעה חדוותה. רקיעה בזה הורי וחוכבי זיוותה. כחדרה דלה אפשר למפרט בספוותה. ולה אשתמה וחמי נביאן חזוותה. בלה שלטה ואין בגועדן גינתה. מטיילי וחינגה לבהדי דשכינתה. עלי רמזי דין הוא ברם באמתנותה. סברנה לי בשוויין תקוף הימנותה. ידבר לן עלמין עלימין מדמותה. מנת דילן דמיל לקדמין פרש ברמותה. תלולה דלוויתן וטורטור רמותה. וחד בחד כסביך ועביד כרבותה. בקרנו היא מנגח בהמות ברב רבותה. יקרתה נון לכבלי בציצוי בגבורתה. מקרב לבריה בחרבה ברב רבותה. אריסטון לצדיקי יתקן ושירותה. מסחרין עלי תקי דחדקות וגומרתה. נגידין כמי הון הפרסמון נערתה. ומתפנקין ורבי בחסר רוויתה. חמר מרת דמי בראשית נתיר בין אהבתה. זכאין קד שמעתון שבחדה שירתה. כביאין כן תהבון
בהנהו חבורתם. ותזכו רדית היטבון באלה דרתה. הרי תציתון למילאי דנפקין בהדרתה. מרומם הוא אלהים בקדמה ובתראיתה. צבי והתראיבן ומסלן אור.